שלום לכם בית ישראל. בדיוק בשנה שעברה, בראשון לינואר 2019, הבאתי לכם סרטון עם הוכחה של הפרנג'י הראשון שאומר את האמת, ואומר במפורש שמורשת אבותינו, שהמנהגים אשר אבותינו הורישו לנו של בית ישראל, אשר עלינו מאתיופיה, הם הכי נכונים והכי אמיתיים, ולעומת זאת של הרבנים זה שקר. הבאתי לכם סרטון כזה, והנה לכם השנה, אני מביא לכם עכשיו, בראשון לינואר 2020, הפרופסור הראשון, אתם יודעים, אנחנו סבלנו מכל מיני חוקרים שקרנים שממציאים כל מיני שקרים, אבל הנה לכם הפרופסור הראשון שאומר את האמת. תקשיבו לו ולא תאמינו עד כמה שיש באמת פרנג'ים אמיתיים שאומרים את האמת. יש דבר כזה, פרנג'ים שאומרים את האמת. ודרך אגב, הוא גם סובל, כולם מקללים אותו וכולם יורדים עליו, למה אתה אומר את האמת? והנה לכם הפרופסור הראשון שאומר את האמת, תקשיבו לו. שלום עליך, ברוך הבא. עליך שלום, ברוך המברך. תספר אולי בקיצור נמרץ חלק מהתחום שאתה מתעסק בו. אוקיי, אני פרופסור באוניברסיטה העברית בירושלים, ותחום העיסוק שלי זה הספרות היהודית שאחרי התנ"ך. כלומר, כל מה שנתחבר בעם ישראל, הייתי אומר, מהמאה השנייה לפני הספירה, עד בערך התקופה המוסלמית, שזה המאה השישית, שביעית אחרי הספירה. מדובר פה ב-900 שנה, שבהם עם ישראל בנה קומה מאוד חשובה בתרבות שלו אחרי התנ"ך. זה כולל גם משנה? משנה, תלמוד, סידור תפילה, זה כולל מדרשי אגדה, זה כולל תרגומים לתנ"ך, התנ"ך תורגם לארמית, כלומר כל הספרות היהודית שנקראת ספרות חז"ל, הספרות של חכמינו זכרם לברכה, הספרות הרבנית, כפי שהיא גם נקראת, שהיא לדעתי אבן היסוד של מה שנקרא יהדות. זה לא התנ"ך, זה הספרות הזאת. תסביר לנו, למה אתה אומר שזה האבן היסוד ולא התנ"ך? אני יודע, אני אומר את זה ואנשים הרבה כועסים. אז בואו נזכור, אנחנו מדברים בינינו עברית, לא דיברנו עברית מקראית, לא אמרתי לך וילך, וישוב, ויקום, דיברתי איתך בעברית של חז"ל. התיאולוגיה שלנו היום היא לא התיאולוגיה של התנ"ך, היא התיאולוגיה של המשנה והתלמוד. ההלכה שאנחנו חיים לפי היום, כל אחד בדרך שלו, היא לא ההלכה של התנ"ך, היא ההלכה של חז"ל. דוגמה מאוד קיצונית, לפי התנ"ך, אדם שייך לעם ישראל על פי האב, לא על פי האם. לכן יעקב, כל בנים של יעקב התחתנו עם נשים כנעניות. לכן יוסף מתחתן עם אישה מצריה. משה מתחתן עם אישה מדיינית. ובוא נזכור, אשתו המצריה של יוסף היא אמא של אפרים ומנשה, שני שבטים גדולים בעם ישראל. משה מתחתן עם אישה, אמרתי, מדיינית. שלמה המלך מתחתן עם אישה עמונית, והיא אמו של רחבעם, המלך שבא בעקבותיו. כלומר, בתנ"ך אין, ובועז מתחתן עם אישה מואבית, שזו רות. בתנ"ך אין שום בעיה להכניס לעם ישראל נשים זרות, והתינוק שנולד שייך לעם ישראל על פי האב. פתאום אתה מגיע לספרות המשנה והתלמוד, והתמונה היא 180 מעלות להפך. עכשיו ההלכה אומרת שיהודי, ככה ההלכה, הוא מי שנולד לאישה יהודייה, ללא כל קשר לאב. זה מה שאנחנו חיים. החיים של היהודים, ההלכה של היהודים, דיני שבת, דיני כשרות, כל דבר שעולה בדעתך הוא לא מקראי, הוא לא תנ"כי. אין בתנ"ך בית כנסת, אין בתנ"ך קדיש, אין בתנ"ך כל נדרי, אין בתנ"ך בר מצווה, אין בתנ"ך טלית. כל דבר שמישהו מגדיר אותו כיהודי, הוא מתחיל לחפש את השורשים, זה לא התנ"ך, זה ספרות חז"ל, שם התחיל הכל. היו חלק מהעם שלפעמים רצו כן לחיות כמו שכתוב בתנ"ך, כמו הקראים. הקראים נשארו בפינה, באמת נכון, דוגמה, הקראים זה קבוצה, עד היום יש בישראל בערך 10,000 כאנשים שהם קראים, שרצו לחיות לפי התנ"ך בלי לקבל את הפרשנות של חז"ל והתלמוד, אבל הם נשארו בשוליים. הקבוצה העיקרית, כל עם ישראל הלך בעקבות הפרשנות של התלמוד והמשנה. זאת אומרת, היהדות שלנו זה יהדות של חז"ל. היהדות שלנו לחלוטין יהדות של חז"ל. אם משה רבינו היה מגיע היום אלינו, או דוד המלך, או אפילו יהודה המכבי,
שהוא עוד לפני חז"ל, מהמאה השנייה לפני הספירה, היה מגיע לפה, לא היה מבין מה אנחנו רוצים ממנו. הוא לא היה מתפלל תפילת שחרית, הוא לא היה מניח תפילין, לא היה מתעטף בטלית, הוא בכלל לא היה מבין שום דבר. כל היהדות שאנחנו מכירים אותה, איך שלא תגדיר יהדות, חוזרת לחז"ל ולא חוזרת לתנ"ך. לפעמים אנחנו שומעים שמה שחז"ל אומרים, על רוח הקודש אומרים. זאת אומרת, זה המילה של הקדוש ברוך הוא. מה אתם חושבים על זה? פה נגעת בשאלה מאוד מאוד, מי אומר את זה? מי אומר שחז"ל אומרים ברוח הקודש? חז"ל. ופה נכנסנו למעגל שאני לא יודע איך אפשר לשבור אותו. כל הסמכות של חז"ל ממה שחז"ל אומרים על עצמם. כלומר, אין לנו שום גורם חיצוני שבא ואומר על חז"ל, אלא חז"ל אומרים שהסמכות שלהם זה בת קול, רוח הקודש וכו' וכו', ועם ישראל קיבל עליו את הסמכות שלהם. וזה בשבילי הקריטריון הכי חשוב. עצם העובדה שעם ישראל, חוץ מהקראים שנדחו החוצה, עד המאה ה-18-19, עד התקופה של האמנציפציה ועד התקופה של החילוניות, עם ישראל קיבל עליו באופן כללי את התורה של חז"ל והמשנה והתלמוד וסידור התפילה וספר ההלכות של הרמב"ם למשל, או שולחן ערוך של רבי יוסף קארו, הפכו להיות לספרים המרכזיים של עם ישראל, ואפילו הייתי אומר יותר מהתנ"ך. ואת התנ"ך התחילו לקרוא לפי העיניים של חז"ל. זה לא שהתנ"ך נשאר בצד, אבל קראו אותו עכשיו במשקפיים חדשות. קוראים אותו כעת לפי הקריאה של חז"ל. אז שמעתם אותו? וואו, הוא אמר את הכל. תקשיבו, הוא אמר את הכל. פשוט אי אפשר להגיד יותר טוב ממה שהוא אמר. אי אפשר להגיד יותר טוב ממה שהוא אמר. שמעתם? אחד לאחד. אבל שלא תחשבו, האחים שלנו, העבודים, הרבנים האתיופים והדתיים האתיופים, וכל אלה שהולכים לאמץ את ההלכה ואומרים, באנו בשביל הפרנג'ים, כל אלה, לא יעניין אותם מה יגיד הפרופסור הזה, מה הגמל"ק יגיד, מה הכהנים יגידו, מה הקייסים אמרו עד היום, זה לא מעניין אותם. הם ראש ככה בקיר, ישר הולכים עם ההלכה, כי הם מאמינים לרבנים ולא לאף אחד. אפילו אלוהים יבוא בכבודו בעצמו ויגיד להם, לא נתתי תורה שבעל פה. הם לא יאמינו, הם עדיין ילכו עם הרבנים. אתם מבינים? בית ישראל, תחשבו טוב טוב מה שאני אומר לכם, הם לא יחזרו בהם, האחים שלנו העבודים. אבל אנחנו אוהבים מורשת, אנחנו לא צריכים את הפרופסור הזה ולא אף אחד אחר שיסביר לנו, כי אנחנו יודעים שמורשת אבותינו היא האמת. מורשת אבותינו היא המצוות אשר אלוהים ציווה, והם כתובים ומתועדים בתורת משה, ואנחנו מקיימים את מצוותיו של אלוהים, את קולו של אלוהים אשר בוקע בתוך התורה, בתוך התנ"ך, בדברי הנביאים. אנחנו מקיימים, ולא את מה שפוסקים לנו בני אדם בשר ודם. אתם מבינים? לכם בית ישראל היקרים, המשנה והגמרא וההלכה זה שקר שקרים. אל תלכו אחריהם. מי שהולך אחריהם, אתם ראיתם מה קרה. מי שאמרו אנחנו לא רוצים לאכול את מה שהקייסים שוחטים כי זה טרף, הנה בסוף אכלו בשר חמורים. לכם בית ישראל, כי לפי ההלכה, אתם יודעים, הם מסתכלים רק על הכשר. וראיתי לכם סרטונים לפני כמה זמן איך תופסים בשר חמורים והם מוכרים אותו. מה שלא נתפס הגיע לצלחת. כל אלה שאוכלים בשר כשר, הם אכלו את זה, הם אכלו את הבשר החמורים. אלוהים ישמור אותנו. אבל אנחנו אוהבים מורשת, אנחנו לא צריכים שום הוכחה, אנחנו יודעים את האמת, אנחנו יודעים שמורשת אבותינו היא האמת, ולא בני אדם שפוסקים. מאיפה זה הגיע הדבר הזה? לכם בית ישראל, אנחנו בדיוק כמו שהיה בבית המקדש הראשון. המנהגים שלנו לא השתנו. אם יבוא משה הנביא, ואם יבוא נגוסי דוד, המלך דוד, אם יבוא שלמה המלך, ויראו את בית ישראל, יכירו אלה הילדים הצאצאים שלנו, ולא את הרבנים, כי הרבנים סוגדים בבתי הקברות, סוגדים לגופה. לכם בית ישראל, ונשמרתם לנפשותיכם, ולא תלכו אחרי ההלכה הרבנית הטמאה. כל טוב לכם, אני אח שלכם, שאוהב אתכם, ואוהב את מורשת אבותיי, וגם לך בן מקצוע ורע. כל טוב.